שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-14 לדצמבר 2015, והבוקר אנחנו קמים אל ירח שחור בגדי, וזה יום באמת שאנחנו לא צריכים לצפות ממנו לגדולות, וככה אנחנו יכולים באמת להתרכז בקטנות שמרכיבות אותו, ברגעים שמרכיבים לנו את החיים, וכל הזמן להחזיר את עצמנו אל הרגע ואל החדווה והוקרת התודה של הדברים הקטנים שאנחנו עושים לאורך היום. זה לא יום למבצעים מיוחדים, זה יום פשוט ליהנות ממה שאתם עושים ולהתרכז ברגע. כל הזמן להחזיר את עצמכם לשם, כל הזמן תוך כדי הכרת תודה. ב3:30 הירח עובר לדלי ויכניס איזשהו גל אורני שקצת ייתן לנו פוש קדימה, יזיז אותנו מחדש, יחדש לנו קצת את האנרגיות וירים אותנו למעלה. ובאמת זה יכול להיות ערב מאוד מאוד נעים עם המרקורי בשמיים שעושה בשישית לנפטון ויכניס אנרגיה מאוד רוחנית, מאוד אמנותית, מאוד רומנטית, מאוד עדינה לתוך הקומוניקציה שלנו אחד עם השני, לתוך המחשבות והמילים שלנו. זה ערב מצוין לחוות תרבות בו, או בכלל ליהנות משיחות נפש עדינות בין אנשים שכיף לכם לדבר איתם. חשוב היום להישאר מקורקעים. חשוב היום לא להיות אופטימיים מדי, לא להניח רגל על רגל וכל הזמן להחזיר את עצמכם לעשייה. עשייה קטנה, עשייה בקצב שלכם, אבל עשייה. הזווית המרובעת בין יופיטר והשמש עדיין עושה לנו תעתועים של אופטימיות יתר ואוטופיות יתר. אז שימו לב גם לזה. שיהיה יום חיובי. תודה שהקשבתם. נתראה מחר.